הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן ובין תופל ולבן, בחצרות ודי זהב 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע. והיא ב-40 שנה, ב-12 חודש, ב-1 לחודש, דיבר משה אל כל ישראל ככל אשר ציווה אדוני אותו עליהם, אחרי הכותו את סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון, תוג מלך הבשן אשר יושב בהשתרות בעדרי. מעבר הירדן בארץ מואב הועיל משה בארץ התורה הזאת לאמור. אדוני אלוהינו דיבר אלינו בחורב לאמור, רב לכם שבט בהר הזה, פנו וסעו לכם, ובואו הר האמורי ולכל שכניו. שכנה בערבה, בהר ובשפלה ובנגב ובחוף היה וארץ הכנעני והלבנון עד הנהר עד הגדול נהר פירת. ראה! נתתי לי לפניכם את הארץ ורשו את הארץ אשר נשבע אדוני לאבותיכם. אברהם יצחק וליעקב את להם ולזרעם אחריהם. ואמר לכם בעת ההיא לאמור, לא אוכל לבדי שאת אתכם. אדוני אלוהיכם ירבה אתכם והנניכם היום ככוכבי השמיים לרוב. אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים. יברך אתכם כאשר דיבר אליכם. איכה אשא לבדי תורככם ומסעכם וריבכם. וואה, איכה. הגענו לאיכה. איי, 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 רבותיי, הפרשה הזאת צועקת הצילו, צועקת לשמיים. אני שואל את עצמי עד מתי. את האמת, אני שואל עד מתי. כל שנה נחזור ונדבר על משה רבנו כמה צועק וכמה כואב לו על כלל ישראל. אנשים שומעים צדיק צועק וחושבים שהוא כועס עליהם, שונא אותם. לא מבינים כמה אהבה בליבו בוערת וכמה מכאב הוא צועק וצורח. נו כבר, די. תקשיבו כבר. די, תפתחו את האוזניים שלכם, תפתחו את הלב שלכם. תחליטו כבר החלטה אמיתית. די, לנטוש את הדרך הנלוזה. לנטוש את האבלים, לנטוש את העבירות, לנטוש את את התומעה, את כל הדברים המסירים אותנו מהשם, להידבק בתורה, בקדוש ברוך הוא, במצוות, באהבת ישראל. איי, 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 כל שנה יושבים על הארץ וסופרים עוד שנה לחורבן, עוד שנה ועוד שנה. קלי קיץ, קלי ציץ, ואנחנו לא נושענו, אותו דבר. וזה חוזר על עצמו עוד שנה ועוד שנה. ואנחנו אפילו לא שואלים למה. ואנחנו עושים איזה כריטואל קבוע, כן, תשעה באב. תשעה באב זה לא עוד יום של חג. זה צער. זה אמור להתבטל, זה לא אמור להיות. אם זה לא מתבטל, אנחנו לא בסדר. אז למה אנחנו לא עוצרים כבר ואומרים סטופ, די. זהו, רוצים להשתנות. אנחנו אוהבים את ההרגל. חיים את ההרגל, נושמים את ההרגל. ואפילו שהיינו עם המסכות, התרגלנו להרגל הזה. ועם זה שכחנו הכל, והתרגלנו גם להיות כבר בלי מסכות שהיה נראה לנו כמשהו לא נורמלי, והתרגלנו גם לזה וחזרנו פטפט בבית הכנסת בעוונות הרבים, חזרנו לשטויות, ועוד פעם חוזרים למסכות ולרעשנים ולסביבונים. אנחנו לא אנשים מספיק חושבים. אנחנו לא מספיק חושבים. אני חושב שהגזמתי שאמרתי לא מספיק, אני חושב שאנחנו בכלל לא חושבים. פשוט קשה לנו לייגע את המוח, אנחנו מעדיפים לתת לו לנוח. שמה שמו לנו מוח? שהג'לי הזה יישב למעלה? הוא צריך לעבוד. הלו, תתבונן. בואו נתבונן, בואו נחשוב. בואו נשנה פאזה, נשנה כיוון, נשנה דרך, ישלוב מסלול מחדש. מישהו יכול להגיד את זה פעם? טעיתי, מודה. עליתי על אוטובוס לכיוון הפוך, במקום לנסוע צפונה, נסעתי דרומה. אני יורד מהאוטובוס, מחליף אוטובוס, ואני לא אומר, טוב, אני כבר פה, אז יאללה. אתה מסתול, לאן תיסע? זה לא הכיוון שלך. חבר'ה, אנחנו על אוטובוס הפוך. אנחנו נמצאים על אוטובוסים שנוסעים נגד הכיוון. אנחנו שכחנו מה המטרה שלנו בעולם הזה. אנחנו עם מטרה שגויה, מתעסקים רק בענייני העולם הזה ושוכחים את העיקר. האדם, אומר הרמח"ל, לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, אלא עבור מצבו בעולם הבא. שלי, אתה לא אוטובוס הפוך. הוא חושב על תאוות ועל חשקים ועל רצונות ועל חלום שיש לו להגשים. יש לו תכנונים. היה מישהו נפטר, אמרו, היה לו הרבה תכנונים. אמר, הוא תכנן, אבל שמה הם תכננו משהו אחר לגמרי. אתה מתכנן והוא מתכנן, נראה דבר מי יקום.
נראה דבר מי יקרו. אז לאן אתה נוסע? ותאי, לאן אנחנו נוסעים עם החבילות שלנו? מה הכיוון שלנו? הכיוון הוא אמיתי? הכיוון הוא מדומיין? אנחנו חיים בלללנד, בנדמה לי. אדם יבוא לשמיים, יראה שהוא חי בדמיונות. כל מה שבנית בחיים שלך, הכל היה מגדלי קלפים, ניירות. לאן הלכת? בכלל, בנית לך משרדים, בנית לך קריירה, בנית לך שם, מעמד, כבוד. כל זה שם הקדחת. אתה בא לשמיים, אתה רואה, פתאום הכל נעלם, פתאום כל מה שהיה פה נחשב, שם לא נחשב לכלום. מה שפה לא היה נחשב, זלזלו בתורה, זלזלו במצוות, שם זה הכי נחשב. ואז אתה אומר, אתה רוצה לקרוע את הבגדים, אין לך גם מה לקרוע. חיית בנדמה לי. רבותיי, זה יותר כואב מהגיהנום. לא צריך גיהנום. לראות את הטעות, אין יותר קשה בעולם. תדעו לכם. אין יותר קשה בעולם מלראות טעות. סבא מנוברדוק עליו השלום שואל, יוסף הצדיק קיבל עונש. הוא דיבר ויביא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. חז"ל אומרים על שלושה דברים שהוא עשה, הוא קיבל חזרה בדיוק. השם יחזיר לבול. מה הוא אמר? הוא אמר לאבא שלו שהאחים אוכלים עבר מן החי. כנגד זה וישחטו שעיר עזים. הוא אמר לאחים, הוא אמר לאבא שהאחים קוראים לבני השפחות עבדים, לעבד נמכר יוסף. הוא אמר שהם מתעסקים עם עריות, ותישא את אדוני ואת עיניה אל יוסף. אחד על אחד הוא חטף. שואל הסבא, לא הבנתי, זה שאמרת לי שהוא קרא, אמר שהאחים שלו קוראים לבני השפחות עבדים, הוא קיבל עונש שהוא נהיה עבד, זה אחד לאחד? שויין. זה שאמרת לי שהוא אמר שהאחים שלו מתעסקים עם עריות, אז הוא חטף שיש את אדונה והתגרתה בו, אחד על אחד. אבל מה זה העונש השלישי? וישחטו שעיר עזים, הוא אמר שהם אוכלים עבר מן החי. איזה מין עונש זה? הם שחטו שעיר עזים וטבלו את הכותונת בדם. מה? איזה עונש יש כאן? תשמעו מילים רבותיי, תשמעו מילים של הסבא. אומר הסבא מנוברדוק, אין עונש יותר גדול מזה לראות שטעית. אמרת שהם אוכלים עבר מן החי, הנה הם שחטו ואכלו. מה אתה אמרת שהם אוכלים עבר מן החי? חיית בטעות. אין יותר גרוע מזה לראות, סתם דיברתי. אין עונש יותר גדול משל האחים שחטפו פצצה שאחרי 22 שנה הם היו בטוחים שהם צודקים ושיתפו שכינה עמהם, ובסוף הם גילו יוסף צדק ואנחנו טעינו. חיינו בטעות 22 שנה. יש אנשים חיים לא 22 שנה בטעות, 80, 90, 100 שנה, ובעולם הזה חיים בנדמה לי. והוא נלחם בכל דבר קדוש, באמת הוא נלחם. שהוא יבוא למעלה, לא יהיה לו את מה לקרוע, גם אם הוא ירצה. משה רבנו עומד ומוכיח את עם ישראל, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בן פרן, בן תופל, ולבן, וחצרות, ודי זהב. אומר רש"י, מה זה כל המקומות האלה? מה מוזכר פה? אומר רש"י, כל המקומות הללו, משה רבנו רצה להוכיח את עם ישראל. מה הוכיח אותם? ברמז, מפני כבודן של ישראל, לא אמר להם עשיתם ככה, עשיתם ככה. הזכיר להם את המקומות שהם עשו עבירות, ומזה הם יבינו. אתם זוכרים את חצרות, די זהב? די זהב, אתם זוכרים? אמר רבי יוחנן, עברנו על כל המקרא כולו, ולא מצאנו מקום ששמו תופל ולבן. אין מקום כזה. אז מה התורה כותבת תופל ולבן? אלא הוכיח אותם על שתפלו דברים על המן. אמרו שהמן הזה לחם הקלוקל. קצה נפשנו בלחם הקלוקל. אז אמר תופל ולבן. רמז! תבינו לבד! ועם ישראל זה עם ישראל של דור דעה. הם מבינים רמזים. די לחכימא ברמיזא. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת. משה רבנו מדבר לדור דעה. הם יודעים להבין רמז. הם יוצאים כל כולם משם שבורים. קיבלו תוכחה גדולה ממלך של הדור, והאם ישורון מלך זה משה רבנו. מנהיג הדור. מוריד התורה,
זכרות תורת משה עבדי נקראת על שמו. איזה דבר, כולם יוצאים נפעמים מהתוכחה של משה רבנו. אבל זה דור שידע להבין רמזים. הלוואי היינו במדרגה הזאת להבין רמזים. הלוואי היינו במדרגה כזאת שרומזים לנו ואנחנו מבינים. אתה יודע, יש אחד שהוא מפריע לך, אתה מורה בכיתה ואתה נותן שיעור ואתה רואה אותו שהוא מפריע, אז אתה לא רוצה לבייש אותו, אז אתה מסתכל עליו. אז יש אחד הבין את המסר, הוא רואה שאתה מסתכל עליו והוא נעצר. די לחכימה ברמיזה. אין לו מה, ואתה מבין ש... כאילו תפסיק. הגמרא אומרת די לחכימה ברמיזה וטיפשה בחורמיזה. מה זה חורמיזה? הטיפש צריך לתת לו אגרוף בתוך הפנים. זה חורמיזה, זה אגרוף. הוא לא מבין. יש אחד, אתה מסתכל עליו, שככה בחזרה. מה זה מה? אתה לא מבין עניין? שתוק! תן לו איזה אחד, שעקר, אין מה לעשות, הוא לא שומע, הוא לא מבין עניין. אז אנחנו רבותיי איפה נמצאים, באיזה קטגוריה? אז בואו נראה את המרחק שבין משה רבנו לבין ישעיה הנביא. חזון ישעיהו בן אמוץ, גם ישעיה בסימן תוכחה פרשה הזאת שלפני תשעה באב. מה כתוב שם? חזון ישעיהו בן אמוץ אשר חזה על יהודה ירושלים בימי עוזיהו יותם אחז חזקיהו מלכי יהודה. שמעו שמיים והאזיני ארץ, בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע? עמי לא התבונן. אוי גוי חוטא עם כבד אבון, זרע מרעים, בנים משחיתים. עזבו את אדוני, נזרו יצאו את קדוש ישראל, נזורו אחור. על מתו קורות תוסיפו שרה כל ראש לחולי וכל לבב דווי. מכף רגל ועד ראש אין בו מתום, פצע וחבורה ומכת עירייה. לא זורו ולא חובשו ולא רכיחה בשמן. בקיצור רבותיי, הנביא צועק פה צעקות רמות והוא מדבר ברחל בתך הקטנה. הוא כבר לא נותן רמזים, הוא מפוצץ אותה. מה אומר להם? שימעו שמיים ואזין ארץ, בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. מה אני עשיתי לכם? רק טוב. מה אתם החזרתם לי? אומר הבורא, פשעו בי. מה תגיד לי, הם לא מכירים אותי? לא, הם שכחו אותך. ידע שור קונהו, השור מכיר את הבעל הבית שלו, וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע? מה, יהודי לא מכיר את השם? עמי לא יתבונה. שמתם לב על מי של הנביא? על מה הכעס הגדול? למה לא מתבוננים? וזה מה שהתחלתי את הדברים. אנחנו שוכחים להתבונן. שוכחים לפתוח עיניים ולהתבונן ולראות את המציאות ולדעת להגיד אשמנו, בגדנו, גזלנו, טעינו ותיעתענו. גם טעינו וגם טעינו אחרים. בונו של עולם, תעזור לי, אני רוצה לחזור בתשובה, אני רוצה להשתנות, תן לי פתח, תעזור לי, אני רוצה. או משחריים צאוני, מי שמחפש אותי אומר שבחור, אני אמצא לו, אני איתו. השאלה אם אנחנו לא רוצים או כן רוצים. ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע? מי לא התבונן? איזה מילים ממשיך? אוי גוי חוטא על כבד אבון, כבדים בעוונות, זרע מרעים, בנים משחיתים, ניעצו את קדוש ישראל, נזורו אחור. מילים קשות מאוד. מה קרה לירמיה? למה הוא לא מדבר ברמזים? כי הדור שלו כבר לא מבין רמזים. רבותיי, ישעיה בן אמוץ, הדור שלו לא מבין רמזים, והדור שלנו מה? אנחנו אבינו שמדברים איתנו ברחל בתך הקטנה, גם זה לא מבינים. גם זה לא מבינים. יש אנשים מבינים מה הם רוצים להבין, הוא לא מבין, הוא בא לשיעור, הוא מבין מה שהוא רוצה להבין, מה שהרב אמר. מה בא לו להבין, הוא מבין. היה פעם איזה מישהו, פגש אותו הרב, אמר לו, יא חביבי, מה שלומך, איך אתה מרגיש? למה אתה לא בא לשיעור בשבת? בא לו, כבוד הרב, שינה בשבת תענו. אשר תבוא שבת, אני מחמיר בהלכה הזאת. נכנס, מתי קם? קם. אולי בתחיית המתים אפילו. עוד קם. אמר לו הרב, יא חביבי, אבל תדע לך, שיעור בשבת תענוג, זה גם ראשי תיבות שבת.
אתה יודע מה זה שיעור בשבת? חבל לך על הזמן. אתה בא לשיעור בשבת, זה כזה טוב. אין לך מושג, זה כמו... זה כמו קוקה קולה קר אחרי החמין. הרב, מה אתה אומר? שם יברך אותך הרב. הרב היה בטוח, הבן אדם קלט עניין. שבוע הבא, הילד איננו. עוד שבועיים, הילד איננו. חודשיים, הילד איננו. שנתיים, הילד איננו. פתאום פוגש אותו, מכירים את אלה שאתה פוגש אותו פתאום באיזו השכרה של איזו סבתא של מישהו. ברוך בחיי המתים. תגיד לי, מה? מה עשית עם מה שאמרתי לך? הרב, עשיתי מה שאמר. מאז שאמרת לי הרב, זה משהו מדהים. אני שותה כל שבת אחרי החמין, קולה, זה חבל על הזמן. יא מהבול, מה אני אמרתי, מה אתה הבנת? אמין, מה הוא לקח? הוא לקח את הקולה. הוא לא לקח שיעור. אני אומר לך, לא ידעתי שזה כזה טוב. מאז אני שם את הקולה, אתה יודע, מזיע, את קולה מזיע. שם אותו בקוס, אתה יודע, שחרר חמין. הרב, אשריך, אתה הוספת לי בעונג שבת. לך תדבר איתו. לך תדבר איתו. אחים יקרים, אנחנו לפעמים בדיוק כמו האיש הזה. שומע מה רוצה לשמוע, לא שומע מה רוצים להשמיע לו, הוא שומע מה שהוא רוצה לשמוע. יש כאלה גם אומרים, והם אומרים משהו אחר, וכוונתם אחרת. משקר את כולם. מאחיז את העיניים. הוא אומר, אמרתי. התכוונתי, הוא למד שער הכוונות, היום תראה שרבנו הארי, אז הוא למד שער הכוונות. מה אתה מבלבל את השכל? תדבר בצורה אמיתית, אל תשקר. מדבר שקר תרחק, מי שמשקר אומר, האדמו"ר מקוצק, מדבר שקר תרחק. מדבר שקר אתה מתרחק מהשם, לא מה אתה משקר. תדבר אמת. תדבר אמת. למה אתה משקר בעבודה? למה אתה משקר לאשתך? למה אתה משקר לחברים? למה אתה משקר את עצמך? למה את עצמך אתה משקר? אדם משקר את עצמו. למה אתה משקר את עצמך? תהיה אמיתי. זו האמת, לך איתה. אל תביא תירוצים. שערי תירוצים לא ננעלו. אם ראית גנב, ותירץ אמו, ואם מנעפים חלקיך, כך אומר דוד המלך בתהילים. אבל אמרו, אם ראית גנב, ותירץ אמו. אין, כל, אין לך גנב שאין תירוצו אמו. לכל גנב יש תירוץ. אה, תראה! אח שלי, אחרי כל התירוצים אתה גנב. לבנט יש מלא תירוצים, אבל הוא שקרן. יש להם תירוצים, הוא יסביר לך את עצמו. מה קרה לך, נוביל את העם לעוד בחירות? זה מיליארד שקל, אבל ערבים נתת 54 בחירות, 54 מיליארד, לשונא עם ישראל. לא, זה עבאס, זה... או, בחור טוב, עם אחשמו. אנשים לא נורמליים. אנשים מוכרים את האמת שלהם, והם אפילו לא מבינים מה אתה צועק עליהם. כאילו, מה אתה רוצה? הם לא מבינים אותך. לא מבינים מה אתה רוצה. אתה כמה זה נראה לנו מוזר, אה? כמה זה נראה לנו מוזר עכשיו כל ההתנהגות שלהם? הם אפילו לא מבינים מה אתה רוצה מהם. אני אומר לכם, באמת, הם לא מבינים מה אתה רוצה מהם. הם בטוחים בצדקתם. רבותיי, תדעו לכם שמהשמיים אנחנו נראים אותו דבר. צדק, אמת מארץ נצמח, וצדק משמיים נשקף. שמיים סכן אותו דבר. תראה אותו. בואי נה, הוא חי בפרדוקס מוחלט. הוא בצד אחד מתפלל, בצד אחד... ותראה מה הוא עושה, איזה שטויות, לא מתאים לך. מה? והוא יצדיק את עצמו. אנחנו שונים מהם, תגידו לי. אז זה בפוליטיקה ואתה בחיים שלך. ואתה כועש עליהם. למה? קשה לך לראות שקר. ואיך את השקר של עצמנו אנחנו מסוגלים כן לראות? בעיה רצינית. עמי לא התבונן. אתם יודעים מה המיוחד שיש בשיעור מוסר? זמן איכות. מה האיכות הכי גדולה? התבוננות. פתאום אני מציץ לעצמי לנבחי הנפש ואני קולט שאני שקרן. אני קולט שאני טועה. אני קולט שאני לא הולך נכון. ואז אני מנסה ליישר קווים וליישר את עצמי. אבל מי שלא בא לשמוע שיעור מוסר, או ילמד מה שלא ילמד, אין מי שיכוון אותו לדרך האמת, לקלוע אותו למטרה ולזעזע אותו, לינוע אמות הספים מכל הקורא, אז הוא נשאר עקור. הוא נשאר בדרך העקומה שלו. הוא חושב שאם הוא הולך לומד גמרא, הוא נהיה תנא דבי אליהו.
אבל הוא לא יודע שחסר לו בעיקר התורה. אמת זה לפני תורתנו הקדושה. קודם כל אמת. מי שלא אמת, איפה הוא מונח? צריך לדעת, רבותיי, בן אדם חייב לתפוס את עצמו לידיים. אנחנו עוד רגע כבר נמצאים בחודש אלול, בקדושת הליכות. זה עוד רגע. שנייה, אנחנו בראש שנה, שתי שניות ביום כיפור, ויאללה, חורף. כל הקיץ, רעש, מזגנים, עוד מעט זה גם נעלם. זה צ'יק צ'ק. ופתאום תראה חנוכה, והכל עף. לא תתכונן. ורבותיי, גם היום האחרון של החיים של האדם, הוא מגיע ככה. מי שיכין את עצמו, מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. מי שיכין ביבשה, יאכל בים. אסור לאדם בשום פנים ואופן להתעלם מהמחויבות שלו בעולם הזה. לשכוח למה הוא נשלח. יש לך מטרה? תנהל עליה. תנהל על המטרה. אסור לך להסיח את הדעת. אתם יודעים, אחד העבודות הכי טובות של שונאים זה להסיח את הדעת של השומרים. אתה תעשה פעולת הסחה, אני אבוא מאחורה, אני כבר אחסל אותו. שנייה אחת תזזת את העיניים שלך, אתה מת. ולא רק אתה מת, סיכנת את כל האגף. סיכנת את כל החיל. סיכנת את כל המדינה. למה הזזת את האוזניים שלך, את העיניים שלך? אתה צריך לפתוח אותם. אין להסתכל עכשיו. איזה חתול חמוד. החתול החמוד הזה ירוג אותך. עכשיו לא מסתכלים על כלום. עכשיו אני דרוך. כל רחש, כל דבר אמור להקפיץ אותי. מה זה? אני חייב להיות ערוך ודרוך. אחים יקרים, דעו לכם, אתה ישן לו והוא ער לך. אתה מסיח את הדעת מהיצרה, הוא לא. אנחנו חייבים לעצור, לעצור, לעצור את המרוץ המטורף של החיים היום, רבותיי, העולם הזה משתגע. המרוץ של החיים הזה מוציא אותנו מכל איזון. אנחנו שוכחים את המטרה, ורבותיי, זה קורה לכולנו. לכולנו, כולל כולנו. איך יכול להיות שאני אבוא לבית הכנסת ואני לא אדע שאין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים, מה נורא המקום הזה? חטפנו צ'פחה, זרקו אותנו החוצה, חזרנו, עוד פעם נקבל סתירה. הם כבר מדברים על זה שהם רוצים לעשות סגר בחגים. בטח, למה לא? בטח, למה לא? הם תמיד יזרקו את זה על החגים. הם מבחינתם זה הפטנט הכי טוב לעשות כדי לא לגרום לעם ישראל לקרב לקדוש ברוך הוא, זה העבודה שלהם. אז מה, בראש שנה תוכל להיות בפנים שתתחזק בכיפור? אז תעמדו בחוץ. מטבע הדברים, הרבה לא יבואו כי חם, אז הם ירוויחו. הם ירוויחו את עם ישראל שנה ועוד שנה מיום כיפור, לאט לאט הם לא יבואו בכלל. מה אתם חושבים, שזה בדיחה? אתה, יש להם פה עבודה. הם, אני, אתם יודעים מה, אני אגיד לכם במילה אחרת? מצד אחד אני מאוד מעריך את מה שהם עושים, הם עושים את זה בכזו נחישות שאנחנו יושנים בעמידה. תראו את הימנים כל הזמן, תראה איך הם עובדים. לא רואים אף אחד בעיניים. שיצעקו, שיקפצו, הם הולכים שלהם. אתה, מה יגידו אלה? לך הביתה. לא שאני מצדיק אותם, הם רשעים. הם עושים את זה בעוול. אבל אתה בדרך האמת שלך פוחד. אנחנו באמת חיים. מפחדים. ואלה עושים את שיא השקר, בשיא החוצפה, ולא רואים אף אחד בעיניים. למה אנחנו לא כאלה? אתם יודעים למה? כי אנחנו כל הזמן, מה הוא יגיד? ומה הוא יגיד? אתם יודעים, אם יש להם אורך של פיל, שמאלני, תגיד, לא תגיד, אני צודק. כולכם שמטס. זה מה שהם רואים. זה מטורף. אנחנו חייבים להגיע, רבותיי, לרמה של ויגבה ליבו בדרכי השם. ואני פשוט לא רואה אף אחד בעיניים, כי אני יודע שזה האמת, ואני הולך איתה. אני צריך להיבהל ממנו, ממנו. מה אתם חושבים שעכשיו הליברמן, בן אדם האכזרי הזה, הקר מזג, הקרח הזה. מה אתם חושבים? הוא הלך פגע באברכים עכשיו. הוא הלך פיתל את התמ"ת, אומר לא, אם האישה עובדת לא תקבל הנחה. אז צריך גם בעל וגם אישה עובדים. איך יעבוד אם הוא בכולל? אז שלא. אז מה יהיה? מי ישלם כזה סכום? יש לו שתי ילדים במעון, מה הוא ישלם? 7,000? אין לו מה לאכול. אז אשתו תישאר בבית, לא תלך לעבוד, הוא יחיה רק מהכולל, וליברמן ישפשף את הידיים ויחכך אותם בהנאה. אבל מה אתם חושבים? ליברמן פותח את ידו ומשביע לכל חי רצון, תפנו וודשו על הפנים שלו. יש משביע לכל חי רצון שם למעלה, אל תדאג, לא מפיו אנו חיים. ממקום אחר ישלח שנומיו, עושה שלום ממרומיו, כי לא חלו רחמיו. זה יגיע! האברכים לא יעזבו את הלימודים בגלל זה. היינו בתקופות קשות. רבותיי, התורה לא תעזב. עם ישראל נאמן לתורה. עם ישראל מוכן למסור נפש בשביל לימוד התורה. חיים, חיי האברכים מכל חייהם הם מסירות נפש.
שמחים וששים ושמחים לעשות רצון קוניהם. זה החיים שלהם. מה אתם חושבים? זה יבוא וישנה? לא ישנה שום דבר. לא ישנה שום דבר. רב קניבסקי קילל אותו. אתם חושבים שזה יעבור בשתיקה? ממש לא. רבותיי, אומר, כל מי שידו במעל הזה, תעשו חשבון מי זה ידו בתוך המרקחת הזאת. הם הולכים לשלם. זה אין פה משחקים. פוגעים בעולם התורה. מה זה? מה זה, בדיחה? זה לא בדיחה. חיה ותן לחיות. הכל סיסמאות. חיה ותן לחיות. חופש הפרט, צנעת הפרט, אני יודע, כל מיני מילים שאין להם שום כיסוי. רק אצלם הכללים האלה קיימים. לך אסור לעשות כלום, הם בעלי הבית. זה אנשים, רבותיי, שחרטו על דגלם. חרטו על דגלם בדיוק כמו שחרטו היוונים, שאין להם חלק באלוהי ישראל. אין להם חלק באלוהי ישראל. בנט עם, עם השייבה שיש לו על הראש שלו. שייבה, זה לא כיפה. השייבה הזאת, זה לא דתי. זה כמו שהוא שקרן, זה עוד שקר אחד, שהוא משחק אותה. זה יש לו דת, זה יש לו דין, זה יש לו אלוקים לבן אדם הזה. אכפת לו ממשהו? אל תדאגו, אני ברמנו אפגע בחרדים, אני פה. זה הבעיה שאתה פה. זה הכי מפחיד שאתה פה. אם לא היית פה, דיינו מסתדרים. זה הבעיה שאתה פה. אתה הבעיה. וכל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שמאחורי כל זה מסתתר, אין אתה אל מסתתר. זה הכל בגלל העוונות שלנו. שאנחנו נטיב את הדרכים שלנו. שאנחנו נשנה כיוון, רבותיי, פתאום יבוא האדון אל ביתו. פתאום. בין רגע. גאולה בין רגע. צריכים להתחזק. צריכים לשנות כיוון. צריכים לשנות דרך. צריכים לדעת, רבותיי, שאנחנו נמצאים בעולם ש... אשרי אותו אדם שזוכה לקיים את רצון הבורא. אשרי הצדיקים. רבנו הארי פטירתו היום בלילה. מי שיכול לתאר בשכל שלו מי זה היה רבנו הארי? נפטר באי באב. מה זה היה האיש הזה? לאן נסק? אמר הוא תלמידו רבי חיים ויטל, כותב בהקדמה שלו לעץ חיים, תראו את הרשימה, אתם מתעלפים. שיחת קלים, שיחת שדים, יודע בסוד שלב את הנר, יודע מה היה, מה יהיה, מסתכל על האדם, יודע את כל עוונותיו, מה עשה, מה עשה ומה עתיד לעשות, מה הגלגול של כל אחד. היה רואה אנשים, אומר להם את כל העוונות שעשו, אנשים מבוכים, בוכים. יום אחד בא אליו מישהו, אתה אומר שאתה יודע הכל, תגיד לי מה יהיה איתי. הארי אומר, טוב, אם אתה כל כך מבקש, אני אגיד לך. אמר לו, עכשיו אתה נוסע למדינה פלונית. אמר לו, נכון. אמר לו, אתה תהיה שם 3 חודשים, אתה תכירי שם. עשירה מאוד, אתה תתחתן איתה. אחרי 3 חודשים התאמות, אתה תירש את כל הכסף שלה ואתה תחזור לפה. זה שאתה יודע שאני אעשה טוב. נסע, 3 חודשים, הכיר עשירה, התחתן איתה, 3 חודשים, מתה, חזר עם כל הכסף. אורן! אמר לו, מה? קיה או לא היה? אי אפשר לתאר מזה, אי אפשר לתאר בשכל. מי זה היה רבנו הארי? היה ישן, כולם מכירים את הסיפור, שהיה ישן בליל שבת, בשבת בצהריים, היה מקפיד לישון בצהריים בשבת, אמר שזה מחדש את האדם ונותן לו השגות גדולות בשינה בשבת. יש כאלה מקבלים השגות ענקיות, יושנים עד שבוע הבא. אבל אני מדבר על ישן מעט, ישן. אז רבנו הארי היה ישן, והתלמיד שלו, כדומה לזה הרבי אברהם גלנטי עליו שלו, הוא רואה אותו ישן וממלמל. אז הוא שם את האוזן שלו, לשמע מה הוא אומר. איך שהוא שם את האוזן, רבנו הארי תעורר. מה אתה עושה פה? אומר, ראיתי הרב ממלמל, רציתי... חילה. אמר לו, אני אגיד לך, מה הרב דיבר שם? אומר, אני הייתי במטיב את הדרכי עם השמיים, ואני למדתי שם. לימדו אותי תורה. אמר לו, תגיד לי מה למדת. אמר לו, אם אני יושב עכשיו 70 שנה, להגיד לך מה למדתי בזמן הקצר שישנתי, זה לא יספיק. אתם תופסים? 70 שנה לא יספיק להגיד לך מה שלמדתי עכשיו בזמן הקצר הזה שעליתי למעלה. יש לנו מושג, רבותיי, במה מדובר, איזה קדושה, איזה טהרה, איזה צדיקים היו לנו, השתבח שמו של הבורא יתברך, איזה גדולי עולם, מעניקים חמה בקומתם. אנחנו צריכים להתפעל, להתפאר, להשוויץ, אני אקרא לזה אפילו, בענקים שלנו. מה יש להם בחוץ? איזה ענקים? אונסי פרי? מה יש להם שם? יש להם איזה אחד יודע לזרוק כדור לסל? מה יש להם? אחד יודע לבעוט עם הרגל שלו, משלחי הרגל לשור והחמור, כל הרגליים שלו שערות, מה יש לו? מה יש שם? תספרו לי. יש שם איזה אחד, אני יודע מה, שחקן עומד על הבמה, בלבל את המוח, יש איזה זמר קורא כמו תרנגול. אתה יודע מי זה הזמר הזה? מי זה? שתה בקבוק ערק לפני ההופעה?
פגשתי זמרים. אני אומר לו, חכה, אני חייב לשתות. אומר לו, מה אתה חייב? אומר לו, נראה לך שאני יכול לשיר שאני סחי? פגשתי זמרים, כבדי. אומר לי, הרב, את הסוד אני מגלל, אין מצב שאני יכול לבוא ולשיר ככה. שם אחד הבאתי לפה מישהו, סטנדאפיסט. אז הוא בא ככה, וזה היה פורים נראה לי. אז הוא בא, אז הוא אומר לי, אני מצטער, אני לא יכול לדבר. מה, לא הבאת לי ערק? אני לא יכול לדבר ככה. מה, אני סחי, נראה לך? תראו לצלכם שאני לפני כל שיעור הייתי דופק בקבוק. אתם אומרים, איזה שיעור היה סטריאופוני, לא? גדולי תורה לומדים תורה עם בקבוקים? אומרים שיעורים עם בקבוקים? מרן הרב עובדיה היה דופק בקבוקים? תגידי, אנחנו משוגעים? תראו איזה עולם הפוך, איזה עולם שקרי, בלבולי מוח. זה לא זמר, זה בקבוק שם. הוא רוקד בחתונה, זה בן אדם רוקד, זה בקבוק רוקד. אני בחתונות, מי שמכיר אותי, אני בחתונות לא יכול לשבת בשקט. אז אני הולך ולוקח את האנשים מהשולחן, בוא לרקוד. עם קוקו, עם שרפן, עם עגילים, לא משנה. אני סוחב אותו. רב, לא יכול. למה אתה לא יכול? מה, אתה נכה? אני רואה ברוך השם, אתה קפיצי כזה. קליל, קליל, זז, הכל בסדר. לא כל הצעירים עובדים ברוך השם. יש לך, בתוך הרגליים שלך, אני רואה, יש שם מגריז. מאיפה הבעיה? אתה בחור צעיר. הרב, אני סחי, אני חייב לשתות בשביל לרקוד, כבוד הרב. עליך. תבוא תראה בני תורה רוקדים בחתונה. יש להם שתייה? כאן סילולה בבני ברק. מישהו אמר לי, לא, מה אתה רוצה להגיד עם כל החתונה? אין כלום, לא כלום. אמרתי, לא יש משהו. יש להם שם בירה, שאם אתה שותה אותה או שאתה מת, או ש... אם אתה נשאר חי, אתה מברך הגומל והשעשה לנס במקום הזה. אף אחד לא כמעט לא שתה את זה, אין שם כלום. ואתה רואה אתם רוקדים בלי הפסקה. מההתחלה ועד הסוף, רוקדים. באים המלצרים, נו, תשבו כבר לאכול. זוז, מה אתם יש לכם? איזה דורסל אתם קופצים? בלי להפסיק. ואין שם בחורות. ברחוב הוא רוקד, שהייתי רואה איך הוא רוקד יפה. הוא עושה דאוויני. לא בשביל דאוויני. אמת, הוא רוקד שמח את החתן. והבנות מסמחות את התקלה. שם הוא רוקד. קלטה אותי או לא קלטה אותי? קלטה אותי או לא קלטה אותי? יא עמא שכמוך, איך אתה נראה? כל החיים שלך בדמיונות, במרדפים. תראו איזה עולם שקרי. תסתכלו רבותיי, שימו אחד מול אחד, תגידו לי איפה האמת נמצאת. ספרו לי, אולי אני מבלבל את המוח, לא יודע. יכול להיות ששתפו לי את המוח, חבר'ה, אולי עומד פה איזה שטוף מוח משוגע שמבלבל לכם את השכל. קומו, זרקו עליי ביצים. אני צודק או לא צודק? מי באמת שמח בחתונה? איפה מדברים על החתונה? תגידו לי, איפה מדברים על החתונה? איזה חתונה יפה! איזה שמח היה! אצל בני תורה, מה ידברו על האוכל? שם המנה בשביל 40 שקל ביד עזרה. 40 שקל, אתם תארים מה אתה מקבל כבר. היה פעם מישהו רואה חבר שלו מדבר עם העוף. אומר לו, מה אתה מדבר איתו? אנחנו מכירים. אומר לו, מאיפה? אומר לו, ראיתי אותו גם בברית לפני זה, ראיתי אותו בבר מצווה. אנחנו מכירים. אנחנו מכירים מזמן. מה, אתה נורמלי? כמה פעמים פגשתי אותו. אותו עוף חזר. אז שם באים לאכול? לא. תראה חתונה של אנשים חילונים שהשקיעו על החתונה. לא 40 שקל מנה. 300, 400. 500, וכל המרבה, הרי זה משובח. כל המוסיף, מוסיפים לו. צלחת על צלחת, על צלחת כמו בגדל בבל. ויש בר בכניסה, ויש בר מתוקים, ויש קייק פירות, ויש, אל תשאל, יונים עפות, ויש בלון בתוך בלון, בתוך בלון, בתוך בלון אליום, והם עפים לירח ומוסרים דש מהחתן והכלה. זה בלוני התבערה האלה. עולים לירח, ותגידו לי אתם, כמה החתונה עלתה לך? 200,000, 300,000, הוא הביא את קובי פרץ, אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה ברחובותינו, הביא את קובי פרץ לחצי שעה, 100,000 שקל, איזה גבר, איזה טברנה אחי, חבל לך על הזמן, ובסוף מה תשמע, כמה השקעת על החתונה? 400,000, אחי איך היה החתונה? איזה אוכל על הפנים. בן אדם שם 400,000. בא לך לבכות. הכל היה שם. הוא בא עם לימוזינה. הקלה שאתה תפוזינה. אבא של הקלה שאתה תוטינה. כולם היו עם תוטינה מובינה. הכל היה. אין משהו שלא... שופרות, זיקוקים. מעמד הר סיני. קולות וברקים. מה לא היה שם? ואיך היה החתונה? אני אגיד לך.
לא, לא אהבתי, לא אהבתי. לא, לא. היה שם צלמים עם רחפת. הוא עולה למעלה, מצליח לך את הנעליים, הוא יורד למטה. איזה נעל שמת? צחצחת אותה או לא? הנעליים היו ברוגזים, הנעליים או לא? מסתכל לך על האף. כינחת אותו או לא? מסתכל לך באוזניים, יש לך דונג או לא? תגידו לי, היום באים, באים לך עם זה. היום באים רחפן. צלמים אותך מלמעלה. יש לך קרחת, רואים, מלמעלה. אפילו אתה רוצה להסתיר, אין, קרחת. לא שמתי לי שיש לו קרחת, אחי, תגיד. אתה רוצה לראות אותו? השתגעו לגמרי. אנחנו חיים בעולם של שקר. מטרת החתונה לשמח חתן וכלה, ואנשים באים לשמח את עצמם. מה באת לעשות? כל המשמח חתן וכלה זוכה בחמישה קולות. שאינו משמחו עובר מחמישה קולות. למה באת? מצווה לשמח חתן וכלה. למה באת? שמח את עצמי. יהיה אוכל טוב, תזמורת טובה, ריקודים, חבר'ה. בעזרת השם גם תיקוני הקטורת, גם חבר'ה הביאו קצת. שמים נטף, שחלת, חלבנה, שים את זה יפה. ואנשים בקשירותים. יום אחד נכנסתי לשירותים, חילה, כבוד הרב, לא נעים לי שראית אותי ככה. מסכנים, רבי דן, אני אומר לכם את האמת, זה חתונה? זה בית משוגעים. זה בית משוגעים. תבואו לחתונה של חרדים, תראו לי אחד עם עיניים אדומות, אחד. אין וודקה, איזה סמים, אין כלום. יום אחד באתי לחתונה, ירחם השם, שמש אדומה. ממש השמש הייתה שם אדומה לגמרי. שעתיים, אמרו לי, תגיע ב-8. חייב. עד 10 אני יושב ולא זז. אני מריח. איזה גרס, ירחם השם. כולם בגרסה. כולם גורסים את הגמרא. אז אחד הייתי, אומר לי, הרב, עכשיו אני לא יודע מה זה, אני אומר, מה זה הריח הזה? אמר לי, הרב, אתה לא יודע מה זה, מה שאני לא יודע מה זה? אמר לי, זה גרש. אמרתי לו, מה, ככה? כולם עומדים. כולם זזים. אני רואה איזה יופי אנשים, משתבח שמו לעד. מה זה, מלכי צבאות, ידודון, ידודון. כולם זזים, מה קרה? הגיע החופה, הם כבר היו גמורים. לא ידעתי מה לעשות שם, ברדתי רק ללכת משם. זה נקרא עולם, תגידו לי, זה עולם, זה עולם, זה חיים, זה צורה, זה חתונה, זה חתן וכלה. חתן אחד בא אליי, אומר, אל תשתה. אתם יודעים אחד הסברות, למה חתן צם ביום חופתו? כדי שלא ישתה משקה משחרר. אם שקידש את כלתו שהוא שיקור, שתה, והוא לא מאופס, אך קידושים לא תפסו. הרב, אני חייב לשתות, אני מתרגש. אסור לך לשתות. הרב, קצת! אתה לא נוגע, אני שובר לך את הראש, אני הולך מפה. תגיד לך מי שיקדש אותך. אסור לך לשתות. אנשים לא נורמליים. רבותיי, העולם שלנו הפך לעולם מזוגג, לעולם מדומיין. אני חייב לקחת משהו, אנשים כואב להם טיפה הראש, אקמול. תגיד לי, מה אתה משוגע? אתה יודע מה אתה מכניס לגוף שלך? זה רעל. אתם יודעים, בארצות הברית אקמול זה נגד, זה מחוץ לחוק. זה סכנת נפשות. אקמול, כואב לו פה, אקמול. יאללה, זה... לוקח אדוויל, מדוויל, כהנם. תגיד לי, מה אתה עושה? אנשים היום לא יודעים להשתלט על כלום. כל שטות, אני מתרגש, תביא כוסית. למה אתה משוגע? למה אתה לא יודע להשתלט על עצמך? למה אתה לא יודע לתת ברקס? להגיד, אני פה השולט. נכון, מצב לחץ, אני רגוע. אני שולט על עצמי. מי מלמד לעשות דברים כאלה? אתם יודעים מי? רק התורה. ברחוב? כך, תבלע את זה. תבלע את זה. לא קחת את זה, את זה. לא. אתה רוצה כך, יש כדור אחד יכול להשתיק אותך לגמרי. 9 מילימטר אח שלי, אתה תהיה מבסוט. משוגעים על כל המוח, קצת לחץ מתאבדים. מה זה? זה יהודי! זה יהודי, רבותיי, זה צורה של החיים של יהודי שכך צריך להיראות. למדנו והתערבו בגויים וילמדו מעשיהם. צועק הנביא, לאן נפלתם? לאן נפלתם? הנביא צועק מדם ליבו. הנביא לא שונא אותך, הנביא אוהב אותך, ישעיה הנביא. הוא מוסר נפש בשבילך. שהרב עובדיה עמד וצעק, למה הוא אומר בית של גויים? למה? תמתין ותראה. הוא צדק. הוא טעה שהרב שח עליו השלום עמד וצעק אז על הקיבוצים. מי שזוכר את התקופה היא שהוא היה ביד אליהו. איזה רעש עשו בתקשורת. איזה רעש. היה אז הרצוג. אמר, אחרי שהרב שח אמר שבקיבוצים אוכלים שפנים וכואב לו הלב איך הם נראים יהודים ואיך הם לא יודעים מה זה שבת ותפילין. כל התקשורת געשה ורעשה. מה? איך הוא אומר דבר כזה? מה, זה לא נכון? מה, הם לא אוכלים שפנים? מה, הוא שיקר? מה, הם לא מחללים שבת? מה, הם לא מגלים עריות?
מה? אתם יודעים שבני קיבוצים הרב עובדיה היה אומר לכתחילה לרבנים שמקדשים אותם להביא שתי עדים פסולים? למה שלא יצא ממזרים? למה הם לא שומרים ואחר כך יהיה שם ממזרות, יהיה בלגן, שיהיה חתונה פסולה, עדיף שלא יהיו נשואים בכלל. אז מה? הוא שיקר? בא הנשיא הרצוג למחרת, אני רואה את ידיהם המיובלות של בני הקיבוצים ואני רואה את פניהם החרוכות. מה הקשר? מה אתה בבל את המוח? מישהו דיבר על ידיהם עם היבלות שלהם? מישהו אמר שהם לא עושים? מישהו אמר שהם לא הקימו את הארץ? כן, הם הקימו את הארץ בחורבן, הם הקימו את הארץ בלי תורה, הם הקימו את... איך כתוב שם? אם השם לא ישמור עיר שם שקט שומר. אם השב לא יש, לא יבנה בית שב, אמנו בונה בו, תבנה את המדינה 200 שנה. אם היא בלי תורה, מה היא שווה? ספר לי מה היא שווה. תראה איך הנוער נראה היום. תראו את הבנות. לא נשרף לך הבטן לראות בנות כאלה צעירות בגיל 12-13 כבר ערומות. יש כבוד. יש אישה. חילונים באים אליי, הרב, דברתי להתחתן. יאללה, תחתן. עם מי? עם איגואנה. מה זה עם מי? עם אישה. הרב, בחיית דינך, יש אישה להתחתן היום? מי עשה את זה אם לא אתה? אתה הלכת עם חברה, אתה הסתובבת איתה, אתה בזית אותה. מה אני אעשה? זה העולם. אתה יכול לסדר לי מישהי מבני ברק? עכשיו הוא רוצה את בני ברק. פתאום בני ברק נהייתה חשובה. מה קרה? נראה לך להתחתן עם אלה, ונראה לך שזאת בני ברק להתחתן עם אחד כזה מדרוב כמוך? אביא לי המסטול. איפה אתה הלכת? כמו שאתה רוצה אישה שמורה, רוצה גבר שמור, זה היה עם כל העולם, עכשיו הוא רוצה אישה מבני ברק, עושה מעשה זמרי, רוצה שכר כפנחס. איפה אתה חי? אתה חי בנדמה לי. כולנו צריכים להבין, אחים יקרים, כשהנביא צועק, כשצדיקים צועקים, הם צועקים מדם ליבם. הם אוהבים אותך. כשאבא בא לבן שלו, הוא רואה שהבן שלו הולך בדרך נלוזה, ואבא צורח, זה לא שאבא שונא אותך, אבא בוכה. אבא כואב לו. לאן אתה הולך? לא, אתה צועק עליי, תיבש, אני לא צועק עליך, אני מתרגש, כואב לי, אני לא יכול. אתם ראיתם פעם מישהו? בר מינן רואה שריפה בבניין. אז הוא עושה ככה, שריפה, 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 שריפה. אתה בא נותן לו כפה, תתעורר לי, טמבל. שריפה, שריפה, יש לי ילדים. מה אתה צועק, יא אבל? יש מישהו יגיד לו את זה? אין דבר כזה. מי שרואה שריפה ומבין את הסכנה שבשריפה, מבין מה יכול לקרות. זוכרים את אסון הכרמל? ראיתם מה יש מסוגלת לעשות? היא מלא. רבותיי, מי שרואה שריפה ולא צועק, הוא חולה. גדולי תורה שראו את השריפה שמתחוללת, השריפה הרוחנית שמתחוללת בעם, הם צרחו מנהמת ליבם. הם לא צעקו כי הם שונאים את עם ישראל. דעו לכם רבותיי, אלה שמלטפים אותנו, שחקים אותנו, חברים שלנו, כן, אתם, אנחנו איתכם, הלב שלנו עם המשפחות, עם העם, פענו וודצ'ק, לכו הביתה שקרנים, איזה לב, יש לכם לב בכלל שיהיה עם העם? היה לכם פעם צער של ציבור, מעניין אתכם, אתם יכולים לראות יתומים ואלמנות סובלים, זה לא עובר ליד האוזן שלכם. אתם פוגעים באברכים שאין להם מה לאכול, בילדים, למה העונש שלו על מה, שהוא דתי? זה מגיע לו עונש לילד הזה בגלל שיש לו כיפה? גזענים! התביישו לכם! דואגים לערבים ושונאים את האחים שלהם! זה שמאל! בושה! אנחנו צריכים לעצור את השטויות האלה, אחי. מי שמחפש אמת, היא רק פה. רק במקום הזה נמצאת האמת. מי שיחפש אותה במקום אחר, זה כמו ללכת לחפש קרח באפריקה. אל תחפש קרח באפריקה, כי אין. רוצה קרח, לך לאיפה הסקימוס, אמא שלי. לך שמה. שמה תמצא אותו. מי שרוצה לחפש חום, שלא יחפש אותו איפה האסקימוסים. כל דבר תמצא אותו במקום שלו. תורה נמצאת בבית השם. אמת רק פה. רק פה! זה המקום, זה התורה, זה הבורא. אמת! הקדוש ברוך הוא נקרא אל אמת. והתורה נקרא תורת אמת. ועם ישראל נקראים העם האמת. אנוכי לתעתיך סורק, אנחנו בנויים על אמת. אנחנו שונאים בטבענו שקר. כל אחד מאיתנו חייב להתעורר, אחים יקרים. כל אחד מאיתנו חייב לתפוס את עצמו לידיים. ולדעת שהרחוב גובה מחיר מאוד כבד מכולנו. הרחוב, הדרך של הרחוב, הסרטים, הטלוויזיה, העיתונות הקלוקלת הזאת, תראו איך הם מחפים על כל הממשלה הזאת, על כל העיוותים שלה, איך הם מחפים עליה. כמה הם נלחמו בנתניהו, על כל דבר טוב שהוא עשה נלחמו בו. הבדיחה הכי יפה. נתניהו אומר לבנט, נו, אין חיסונים. מה הוא אומר לו? בגללך אתה לא הבאת מספיק. זה אבל אימל, יש עם מי לדבר, תגידו לי אתם. אנחנו נמצאים בגלות. הוא אשר אמרתי.
הקדוש ברוך הוא אומר, אתם לא חוזרים בתשובה, אני אמין לכם מלך קשה כאמן, ואז תחזרו בתשובה, הנה בבקשה, קיבלנו מלך קשה כאמן. יש לנו ממשלה מטורפת, שכל המוח שאתם זרק איך לגזור גזרות על ישראל ואיך להקל על ישמעאל. זה מה יש. תחזרו בתשובה, אני פה. שנייה אחת, אם תבעיון, בעיון. אורך, תגידו, אני איתכם. בוא עולם יהיה איתנו. יאמר די לצרותינו, ישלח לנו משיח צדקנו. נזכה באמת לגאולה שלמה. נראה שעם ישראל כולו, מי אלה כיונים תעופנה אל ארובותיהם, כולם יחזרו הביתה, יחזרו למקום הטבעי שלהם. רבותיי, המקום הטבעי של עם ישראל זה בתי כנסיות, זה בתי מדרשות, זה לא קולוסיאום. המקום שלנו זה לא במועדונים ולא בקשקושים. אנחנו בתוך בתי מדרש, זה המקום הטבעי שלנו. ברור לעולם יזכה אותנו לגאולה שלמה. אמן, כן יהי רצון. רבותיי, מוצאי שבת הקרוב, בעזרת השם יתברך, יש שיעור בליל תשעה באב, בעזרת השם מקווים שיבוא המשיח ונשמע את השיעור מפי המשיח. אבל אם חלילה לא, מוצאי שבת בשעה 10:15 יש שיעור בליל תשעה באב, זה שיעור בן פורת יוסף, מגיעים מאות אנשים, וזה במוצאי שבת בשעה 10:15 ברחוב רבי יוסף קארו 3, איפה שיהיה שיעור ביום חמישי באור יהודה. אז בעזרת השם יתברך, כל אחד יבוא ויתחזק, זה חשוב מאוד, זה שיעור מאוד מאוד חשוב, שנותן לנו קצת דרך להסתכל על עצמנו ואיך לראות להתחזק בעזרת השם. מה יותר חשוב, רבותיי, היום בימים הללו מהספר הזה, רעך כמוך? על זה חרב הבית, על שנאת חינם. והספר הזה מלמד לנו קצת קצת להסתכל אחרת על השונה, על האחר, על האישה, לנסות להבין אותה, מה היא עוברת, לא לשאר לדון אותה לקו חובה, על הילדים, על השכנים, על העובד מעביד, כל אדם, לדעת לדון לכף זכות, לדעת להכיל אנשים, לא לאכול אנשים, להכיל, כן, להכיל אותם, לדעת לקבל גם את השונה ממך, לדעת לחשוב שיש עוד מישהו שיכול לחשוב אחרת ממך ועדיין יכול לאהוב אותו. כל אחד מאיתנו, רבותיי, יכול לרכוש את הספר הזה ולזכות את עצמו ואת האחרים, כן? ספר, רעך כמוך, תראו, ספר רבה, מי שקרא בו, שביום שישי היה אצלי ילד, כל כך התרגשתי, ילד קטן בן 9, בא עם אבא שלו, לפני שנה אבא שלו אמר לי מה ללמוד איתו, אמרתי תתחיל ללמוד איתו חומש על הסדר. למדו, בא, אומר לי הרב, גמרתי עם אבא שלי את כל החומש, עם פירוש, פילי פלאות. אבא שלו אומר לי, האבא, הרב, אתה יודע, הבן שלי, אתה רואה את הילד הזה, הוא גמר את הספר הזה שלך, רעך כמוך כבר 3 פעמים, הוא לא הולך לישון בלי זה, ועכשיו הוא בפעם הרביעית, והוא חוזר. הוא מבין עניין, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, זה מתנה, יש לך את זה בבית, לא תשים אותו בארון, תלמד בו. תחזק ממנו, זה ייתן לך כוח. אתה תלך, לא תתעצבן, לא תריב עם אנשים, תחסוך לעצמך כאבי לב, אכלו לעצמך קלוסטרול ולחץ דם. תהיה שמח, תדע להכיל אנשים. אז רבותיי, יש כאן את הספרים שכל אחד יראה לקחת לעצמו. מי שיכול לקחת גם יותר לזכות את האחרים, השרה והשרה חלק, מי שיכול לקחת לשים בבית כנסת, יש בתי כנסת בן פורת יוסף. כל אחד לוקח, רבותיי, אנשים חפשים זיכוי רבים, הלו, בית כנסת, שים פה, תכתוב לילו נשמת, שים אותו בבית הכנסת, מי שילמד בזה, זה לא נשמע של אותו אחד, יותר לרפואה, להצלחה, שים! שלך, כל מי שיקרא בזה, יש לך זכות גדולה. אז הנה הספרים, רבותיי, מונחים כאן, מי שרוצה לקחת, כל אחד לא רוצה, כל אחד צריך לרצות. לקחת את הספר, לקחת את הספרים, כמה שיכול, לעצמו, לאחרים, ודאי זכותו גדולה ועצומה מאוד מאוד.